ת' דף ק"ח, אבל אנחנו מתחילים במשנה בעמוד הקודם למטה. מי שהלך למדינת הים ועמד אחד, הוא פרנס את אשתו. חנן אומר איבד את מעותיו. למה? כי הבעל אומר לו לא ביקשתי ממך הלוואה. אם האישה ביקשה ממנו הלוואה והוא הלווה לה, אז האישה תוכל לגבות מבעלה. אבל פה האישה לא ביקשה ממנו הלוואה. לכן חנן אומר איבד את מהותיו. נחלקו עליו בני כהנים גדולים ואמרו, הישבע כמה הוציא והיטול. אמר רב דוסא בן ארקינס כדבריהם. אמר רבי יוחנן מזקה, יפה אמר חנן. הניח מהותיו על קרן הצבי. זה כמו המקרה הקודם, שרב דוסא בן ארקינס מסכים עם חכמים. רבי יוחנן מזעקה עם חנן. תנן אורסום, יש לנו משנה במסכת הבאה, במסכת נדרים. המודר, הנאה מחברו. ראובן הנדר לא נהנות משמעון. שמעון יכול לשקול לו את שקלו. יכול לקחת מחצית השקל, לתת לקופה של בדק הבית, של הקדש, להגיד זה בשביל ראובן. פורע לו את חובו, אם הוא חייב ממון למישהו. הוא מחזיר לו את אבידתו. ובמקום שנוטלים שכר על החזרת אבידה, תיפול הנאה להקדש. שהוא אסור הנאה ממנו. כך כתוב במשנה בנדורים, מבררת הגמרא. באיש למש לו את שקלו, אנחנו מבינים מצווה כעביד. מה הכוונה? אם אדם אחד לא ישלם מחצית השקל, עדיין הוא שותף בקורבנות. דתנן תורמין על האבוד. תורמים את המחצית השקל, אומרים גם כספים שנשלחו בדרך, והם נאבדו, ועל הגבוי, ועוד לא הגיע, ועל העתיד לגבות. כל האנשים האלה, ואפילו מישהו, בכלל לא יגבה. יש לו חלק בתרומה, הוא פשוט הפסיד מצווה. אז מה קורה פה עכשיו שהוא הלך ונתן בשבילו מרצית השקל? שכר המצווה לא נותן, אבל הוא לא הענה אותו ישירות. הוא מחזיר לו את עבידתו נע ממצווה כעביד, הוא מחזיר לו את העבידה שלו. אלא פורע לו את חובו או כל משטר שלהם. מישהו, בוא נגיד, אדם חייב כסף, ראובן חייב לשימון כסף, בא מישהו ופורע את הכסף, זה בהחלט טובת הנאה לראובן. אומרת הגמרא, אמר רבו שי, אמני חנני, דאמר איבד את מעותיו. מה זאת אומרת? כמו שחנן במשנה אומר, ההוא הלך, נתן כסף לאישה, והוא התכוון לתת הלוואה. מה אומר חנן? כיוון שהבעל לא ביקש את ההלוואה, הוא לא חייב להחזיר לו. אז אם כן, אם ראובן חייב לשמעון כסף, בא לוי, פורע את ההלוואה, שלם לשמעון, הוא לא יכול לתבוע מראובן כלום, כי ראובן אומר לו, אני לא אמרתי לך לשלם. לכן, לפי זה, לפי דעת חנן, ראובן אומר, לו, לא נהניתי כלום. רובע אמר אפילו תמר מרבנן. אוכל במעסקינן של לבן על מנת שלא לפרוע. על מנת שלא לפרוע הכוונה, שאומר לו קח הלוואה, תחזיר לי כשיהיה לך. אין שום לחץ, אין הגבלה של זמן. אז פה זה נקרא שהוא לא קיבל את זה. משנה מרובע לא אמר כמו רוץ של רבו ישי. זה מוכים לה כי רבנן לא רוצה להעמיד את המשנה כמו יחיד. אלא רבו ישי מתאמלו אמר כרובה, אמר לך רבו ישי נעידה נאה ליטלי. נכון, הוא לא נהנה מזה שהוא פרה לו את החוב, כי הוא בין כך לא היה בלחץ לפרע את החוב. אבל כיסופה מליטלי, כל פעם שפוגש את המלווה, הוא לא מתבייש ממנו שהוא חייב לו כסף? לכן כשהוא סילק לו את החוב, הוא הוריד לו את הבושה. את השורה הבאה, יש כאלה אומרים שרש"י בכלל לא גרס. אבל, נקרא את זה, לישנך, הנה. אטאם לה מי התלי הנאה, בעיין הוא ידמי כסיף מיני. זאת אומרת, זה נחשב הנאה גמורה. שהוא הוריד ממנו את הבושה, שמהיום הוא כבר לא חייב לו כלום. עד עכשיו דיברנו על שני הדברים של חנן. עכשיו אנחנו עוברים לאדמון. אדמון אומר שבעה. מה הוא אמר? מי שמת והניח בנים ובנות, בזמן שהנכסים מרובים, הבנים יורשים, והבנות ניזונות. ובנכסים מועטים, אומר רש"י, כמה זה נכסים מועטים, הגמרא בבבא בתרא מפרשת שזה תקציב לפרנסת המשפחה לשנים עשר חודש, הבנות יזונו והבנים ישאלו על הפתחים. רש"י אומר תקנת חכמים, אדמון אומר בשביל שאני זכר הפסדתי, הוא לא מסכים אמר רבן גמליאל רואה אני את דברי אדמון. מאיקה אמר? מה הוא אומר בשביל שאני זכר? מה, מה הנושא של הזכר פה? אמר אביי יחיקה אמר בשביל שאני זכר וראוי לעסוק בתורה ולכן יפה כוחי בשביל זה הפסדתי? אמר לרוב מנדה עסיק בתורה עוד יארית מנדה לא עסיק בתורה לא יארית? מה זה קשור לנושא של ירושה? אלא אמרו ויאחיקה אמר רוב, קמה, בשביל שאני זכר וראוי לי רעש בנכסים מרובים, אז יפה כוחי, הפסדתי בנכסים מועטים שאני יותר גרוע? אז אדמון חולק. אומר את המשנה הטוען את חברו כדי יין, והוא אומר לו מה פתאום, לא חייב לך, חש... סליחה, הטוען את חברו כדי שמן, והוא אומר אני לא חייב שום שמן, אבל הודה בקנקנים, אדמון אומר, הואיל והודה במקצת הטענה, הוא תבע אותו קנקנים פלוס שמן והוא מודה על הקנקנים, היא שווה, כמו מודה במקצת שחייב שבועה. החכמים אומרים אין הודעת מקצת ממין הטענה. זה לא קשור, הוא תבע שמן והוא מודה לו על קנקנים. זה שלא קשור למה שהוא תובע. <laughs> בעצם בגמרא הבואר שיש ויכוח האם כשהוא תובע כדי שמן הוא תובע קנקנים או לא? אמר רבן גמליאל רואה אני את דברי אדמון מתחילה הגמרא לדון שמע מינא לרבנן לכאורה מה הוויכוח למה רבנן לא מסכימים הוא הרי תובע קנקנים פלוס שמן והוא מודה לו על השמן והוא מודה לו על הקנקנים לכאורה שמע מינא לרבנן טענו חיטים פלוס שעורים והודה בשעורים פטור כי זה לא נחשב תביעה אחת שלמה זה שתי תביעות שונות להם את טי"ט לרב נחמנו מר שמואל. דאמר רב נחמנו מר שמואל, תענו חיתים ושעורים, והודה לו באחד מהם, חייב, מה הוא יענה? אומרת הגמרא, עומר רב יהודה עומריו, מדובר בתענו מידה. שהוא לא תבע ממנו קדים עם שמן, אלא אמר לו תביא לי ליטר שמן. אז הייתה יתעמדי אדמות. למה אדמון אומר שהוא מודה במקצת? אלא אמר רובד דקולה עלמי יחד אמר לו מלוא עשרה כדי שמן יש לי בבורך אז מה הוא טבע? שמן קטעין לי קנקלים לא, לא קטעין לי אז בוודאי אין הודעה במקצת אם הוא אומר לו עשרה כדי שמן מלאים יש לי אצלך פה ברור שמן וקנקלים קטעין לי זה כמו חיטים מוסעורים והודה באחד מהם, חייב שבועה. כי פליגי יחדה אמר לי, עשרה כדי שמן יש לי אצלך, ולא אמר מלאים. אדמון אומר, יש בלשון הזה לשון קנקנים, אז הוא מודה במקצת. רבנן סברה, אין בלשון הזה משמעות של לשון קנקנים. טוב, עכשיו הגמרא באה ומקשה הפוך. אז רגע, מה הניסוח במשנה? הטוען את, את חברו כדי שמן. לא כתוב כדי מלאים שמן. אז תמה, אלא תמה, אין בלשון הזה לשון קנקנים. לכן חכמים חולקים. אה, יש בלשון הזה לשון קנקנים. לכולנו הוא חייב? לימא תבטיופתא לרב חייב הרבה. לא, אמר רב חייב הרבה. תענו חיתים מוסורים, והודה לו באחד מהם פטום, הוא חולק על שמואל. אמר רב שימי ברשי שמן וקנקנים זה דבר אחד. למה? נעשה כמי שטענו רימון בקליפתו. זה תביעה אחת, זה לא מחולק לשתי תביעות. אבל חטים וסעורים על בחייה ברעה בסובר, זה שתי תביעות שונות. מה תקיף לו רבי הנה? זה לא דומה, רימון בלא קליפתו לא מינתה. לכן זה דבר אחד. אז אם מודה על חלק, זה נקרא מודה במקצת. שמן מינתה בלא קנקנים. אלא אומרת הגמרא ומעסקינן דאמר לו הסרקה שמן יש לי אצלך ואמר לו אילך שמן לא היו דברים מעולם כופר קנקנים נמי חמישה אית לך וחמישה עליית לך אז הוא מודה במקצת על הקנקנים אדמון אומר יש בלשון הזה לשון קנקנים ולכן מי גודוקו משתבע הקנקנים מגלגלים עליו משתבע נמי השמן על ידי גלגול שרועה ורבנן סברה אין בלשון הזה לשון קנקנים ולמרות שהוא הודה לו חלקית על הקנקנים מה שטענו לא הודה לו מה שהודה לו לא טענו לכן אין כאן בכלל מקום לשבוע עד כאן דף ק"ח